הקרבות על יצוא הגז, מאות מיליארדים על הפרק, האם מדובר בניסיון להתעשרות מהירה או שנאת הטייקונים שתמנע מהכסף הגדול לזרום לקופת המדינה. אז הרבה עניינים על הפרק, אבל מתחילים בקרב על יצוא הגז הטבעי, אולי אחת האחרות הכלכליות החשובות שיהיו כאן בשנים הקרובות. בימים הקרובים אמור שר האנרגיה סילבן שלום לאחריהם הוא מאמץ את מסקנות ועדת צמח ומביא אותה לאישור הממשלה. זו אותה ועדה שהתירה יצוא לחול של למעלה מ-50% מעתודות הגז. בסיפור הזה יש הרבה כסף על גב, אבל גם לא מעט פוליטיקה, מה שמסביר את העובדה שבדיון בוועדת הכלכלה של הכנסת התפתח עימות סוער במיוחד. שלום לך גדעון תדמור, יושב ראש דלק קידוחים, מנכ"ל חברת אבנר, שלום לך. ערב טוב. שלום לדרור שטום, מנכ"ל המכון הישראלי לתכנון כלכלי ולשעבר הממונה על הגבלים עסקיים, שלום לך. ואמירם ברקת מגלובס. אז יש פה באמת המון המון יצרים, המון פרטים, ואני רוצה שננסה לשמוע מכל אחד מהצדדים כאן בדקה, למה כן, גדעון תדמור, למה כן לאפשר את ייצוא הגז? אני חושב שדבר ראשון שצריך להדגיש זה שהאינטרס שלנו ושל המדינה חד הם. זה למקסם באופן מירבי ומיטבי את התועלות הכלכליות והגיאופוליטיות שיש במאגרי הגז שנתגלו. והשאלה איך עושים את זה? ואין שום ספק לדעת כל המומחים, ויש לזכור שהייתה כאן ועדה שישבה למעלה משנה על המדוכה. ועדת צמח. ועדת צמח, שהתייעצה עם כל המומחים וגם נכללה את כל משרדי הממשלה, ובסופו של דבר הגיע למסקנה שיש צורך ליצור איזון, איזון נכון, בין הצרכים הפנימיים של מדינת ישראל לצריכת גז, על מנת לקומם פה את משק הגז ולאפשר לו להתקדם, ובין הייצוא. עכשיו, היתרונות בייצוא הם רבים ומאוד מאוד משמעותיים. יש כאן נקודת אבן דרך היסטורית. מדובר על הכנסות של למעלה מ-100 מיליארד דולר נוספות שתתווספנה לקופת המדינה כתוצאה אך ורק מהייצוא. עכשיו צריך לזכור שמדברים היום על תקציב המדינה ומדברים היום על כך שחסרים מנועי צמיחה בתוך התקציב, זה מנוע הצמיחה המרכזי. אוקיי, אז אבל חלפה, לא חלפה דקה, אני הולכת אבל אני חייב להדגיש עוד מספר נקודות. יהיה לך עוד זמן, יהיה לך עוד זמן. יש עוד הרבה תועלות נוספות, גם כלכליות וגם גיאופוליטיות. אוקיי, עכשיו אתה בדקה, למה לא? בדקה למה לא, זה מאוד פשוט. השיח הזה, עם כל הכבוד לגדעון תדמור, הוא שיח שיש בו מונופול מוחלט של 100% מצד אחד, ויש בו את הציבור הרחב מהצד השני. המונופול המוחלט רוצה, כמו שאני מכיר מעברי כממונה על הגבלים עסקיים, רוצה למקסם את הרווח שלו למקסימום, רוצים להוציא מכאן 50% מהגז הטבעי שאמור לשרת את הילדים שלי ושל ארדנה, בעתיד של עצמאות אנרגטית, בעתיד שיש בו הורדת יוקר מחיה, את זה לוקחים מאיתנו, ומישהו כאן מפסיד. והמפסיד הגדול, שאותו גדעון לא הזכיר, זה הציבור הרחב שממנו לוקחים כ-400 מיליארד שקלים. זה הנזק שאנחנו עומדים אותו במכון שלי לציבור כתוצאה מהדבר. אוקיי, אז תכף אנחנו נרד לפרטים, אבל רגע, אני רוצה לשאול אותך, אמירם, נדמה לי שזה כבר מזמן לא עניין של כסף, וזה הרבה מאוד פוליטיקה מאחורי הדברים האלה. מבחינה עיתונאית, הסיפור הזה הפך לסיפור מאוד מעניין. אנחנו ראינו ויכוחים ערים שהתנהלו במדינות אחרות סביב יצוא, למשל לאחרונה רק בארצות הברית, כששם הוויכוח היה במהותו ויכוח כלכלי בין יזמים שקיוו להרוויח מהיצוא לבין תעשיינים שביקשו לשמור על מחירי גז נמוכים עבור התעשייה המקומית. פה כנראה עקב האווירה הציבורית שנוצרה, הוויכוח לבש מימדים פוליטיים וציבוריים, כשהטענה המרכזית היא שאם תשובה אמור להרוויח מאישור דוח צמח שאמור להתיר ייצוא, אז אולי זה רע לציבור. אז זה בעצם וזה לא בהכרח כך. אבל זה בעצם, גידו, מה בעצם באים? אבל יש להם גם הפגנה מול הבית של תשובה, ובעצם אומרים שוב, אתם רוצים לעשות כסף, וכשאתם רוצים לעשות כסף, משהו פה לא בסדר. אבל זו דמגוגיה לשמה, מסיבה מאוד פשוטה. ועדת שישינסקי קבעה איך מחלקים את העוגה. דרך אגב, אנחנו היחידים במדינה הזאת שמשלמים בין תמלוגים ומיסים 60 ובשוליים 75% מההכנסות הולכות למדינה. כך שהשאלה היא לא איך מחלקים את העוגה. השאלה הזאת פה מוחלטה. השאלה היא איך מגדילים את העוגה. והדרך היחידה להגדיל את העוגה ולהוסיף את ה-100 מיליארד דולר, שאם לא יבואו דרך אגב מהגז, יבואו מכיסה של ריקי כהן, הדרך היחידה לעשות את ההגדלה זה באמצעות הייצוא, כי זה מה שנותן את האופק. יתרה מזאת, הייצוא יביא לכאן משקיעים גדולים שרוצים לתמוך בהקמת תשתית ייצוא שגם תעסיק אלפי מקומות עבודה. אם דרור דיבר כאן בשם התחרות, הייצוא שנותן אופק כלכלי יאפשר המשך אקספלורציה, המשך חיפושים. אם יהיו חיפושים, גם תהיינה תגליות נוספות, כמו שראינו לאחרונה עם תגלית קריש, ובסופו של דבר יוכל לקום כאן מתחרה. כי אם לא יהיה גז נוסף, לא תהיה תחרות. אם יחפשו, ימצאו. דנה, אסור לעצור את המומנטום. המומנטום הזה הוא מומנטום היסטורי במדינת ישראל, ואסור לעצור אותו. אבל אני אתן לגדעון לסיים, ממש בשני משפטים. אני באמת, יש לי עשרות דיאלוגים עם מונופולים לאורך השנים. בכולם הריטואל חוזר על עצמו.
דבר ראשון, מפחידים אותנו, הגז יישאר קבור באדמה, מאות מיליארדים אנחנו מפסידים, אני אומר לכם, הגז לא יישאר קבור באדמה, יש לי גם נימוקים למה, אבל אני עובר הלאה. ואם זה לא עובד בשיטת האיום הסמוי, עוברים למתנות, לא מחלקים לנו, אנחנו כמו האינדיאנים, אל תקטע אותי בבקשה, אנחנו כמו האינדיאנים במנהטן, מחלקים לנו חרוזים נוצצים ובקבוקי וויסקי כדי שאנחנו נשתוק. לא מספרים לנו למשל, את כל הנושא של הקמת מפעלי המשך לגז טבעי אנחנו נפסיד. לא מספרים לנו שאת הורדת יוקר המחיה דנה בכ-8,000 שקל למשפחה, למשק בית, נפסיד. איפה כל הדברים האלה? אבל כל הכסף שנכנס, איפה כל הדברים האלה? חסר לי כאן קולם של המתחרים של גדעון תדמור, ואני חייב לציין שבדיון בכנסת כולם התייצבו כאיש אחד וקראו לייצג אז. איזה מתחרים? המתחרים הפוטנציאליים. כמה הם מפיקים? תזכיר לנו. חברות חברות מפיקות גז. אם הם לא יהיו, אם הם לא יחפשו, לא ימצאו, לא תהיה תחרות. רבותיי, תחרות חייבת להתבססת על תגליות נוספות של גז. אין מתחרים, נו באמת. לא יהיו מתחרים בצורה. רגע, בוא נסכים על דבר אחד. אין מתחרים, נכון? נכון להיום. יש מתחרים. יש מתחרים שרוצים לבוא. יש מתחרים, הם לא מתחרים, מתחרים. הם אומרים שזה לא משתלם להם. מתחרים שרוצים לבוא, יש חברה בשם אדיסון שרוצה לבוא, יש חברה בשם וודסייד, החברה אוסטרלית גדולה מאוד, שרוצה ולהשקיע בתשתיות של LNG, גז טבעי מנוזל, על מנת להנזיל את הגז ולייצר אותו, ולמעשה חוסר ודאות שנכפתה עלינו בתשעה החודשים האחרונים, מונעים מאותם מתחרים שאתה מדבר, להיכנס. נתניהו עצמו בעצם הבטיח כבר למשקיעים אוסטרליים ולאמריקאים שהוא יאשר את העניין הזה של הייצוא, ואתם עשיתם בדיקה ובאמת מדובר פה בכסף גדול שלא מגיע לקופת המדינה. אני רוצה לשאול אותך, יש סיכוי שיהיה פה דיון ענייני או שהוא קבור תחת הפופוליזם ושנאת העשירים? נכון היום הוויכוח הזה לבש ממדים פוליטיים מאוד ברורים, כשהשמאל מוביל חזית שבאה ואומרת אנחנו לא ניתן למכור את המשאבים של המדינה. יכול להיות שיש פה בסאבטקסט איזשהו כוונה של רצון להלאים את המשאבים האלה, לנהל אותם בצורה אחרת, להגיד גז ששייך לציבור צריך להיות מנוהל על ידי הציבור. ומצד שני אנחנו רואים שהממשלה נכון להיום מגמגמת, שותקת, לא שמענו משר האנרגיה איזושהי אמירה בנושא, למעט האמירה הכללית מאוד שדוח צמח שמתיר את הייצור דוח מאוד עמום. גלעד ארדן זה שמאל? רגע, כי גלעד ארדן, בוא נדבר על העובדות. גלעד ארדן, אחד משרי הימין הבולטים ביותר, נקט עמדה ונוקט עמדה נחרצת, חד משמעית, לגבי מניעת הייצוא בהיקף הנוכחי שלו. ואגב, אף אחד לא נגד הייצוא. גדעון, אני מציע שבעניין הזה, בוא ניישר את הדברים ונגיד את העובדות כהווייתן. אין דת להיות נגד הייצוא. אני שמח לשמוע, כי הקמפיין נראה לגמרי דתי. אגב, מי עומד מאחורי הקמפיין הזה? זה קמפיין שמשקיעים בהרבה מאוד כסף, זה גם סוג של הרבה. קמפיין נגד הייצוא של הגז. יש שלטים בדרך וארגונים חברתיים. אני מבין שיש אנשים שרואים שלטים של ארגונים חברתיים, והדבר הזה בעיניהם נראה משהו היום ונורא. בעיניי זה סימן לאזרחות טובה, אבל בואו נגיע רגע אחד לעניין. העניין האמיתי כרוך בדבר אחד. האם אנחנו פה נאפשר להוציא, דנה, את 52% מהגז הטבעי שלנו לחול. זאת הבעיה. הבעיה היא לא אם היו לוקחים ורוצים להרוויח, שירוויחו. שירוויחו בהגינות, שירוויחו בתחרות. לבוא היום ולהגיד שהמונופול דואג למתחרים שלו. לא באמת, אתה רוצה להקים כאן... גדעון, מה שמוזר זה שהמונופול המוחלט דואג למתחרים שלו, את זה אני לא ראיתי. נו, אז אתה רואה, יש דברים חדשים. זה מונופול חכם, דרור, אתה מכיר אותי כמה שנים. אני מכיר אותך כמה שנים בהחלט. מונופול חכם רוצה שבהחלט יהיו שחקנים נוספים, בהחלט רוצה שיהיה כאן משק גז אקטיבי, אבל כדי להגיד אותך, צריך ליצור את התשתית המסחרית הנכונה. מונופול הוא מונופול הוא מונופול. גדעון, תסתכל ותענה לה, בבקשה. אתם לא חייבים אגב, אתם יכולים פשוט להחזיר את זה למדינה. אין שום בעיה. האקספלורציה, ימצאו קופצים אחרים. גברתי חברת הכנסת, אבל... לא, כי יש איזה איום ככה שזור. אין שום איום. בדבריך. אין שום איום. שאם חס וחלילה לא תקבלו, לא תפקחו ולא יהיה גז לאף אחד. עכשיו, זה שקר, אין לזה קשר למציאות בכלל. ואם כל כך קשה לכם, תחזירו. באמת אולי תחזירו אם כל כך קשה. זה בדיוק ההוכחה הניצחת לכך שהדיון הזה אין לו שום תשתית עובדתית, יש פה דיסאינפורמציה, וכל מהותו של הדיון הזה, זה, או הקמפיין הזה יותר נכון, זה קמפיין פוליטי, פוליטי, פוליטי. וחבל שבתחום כל כך מקצועי, וחבל בנושא כלכלי, שבאמת יכול לתת לנו את מנוע הצמיחה, את מנוע הצמיחה העיקרי, חבל שמתעלמים מהעובדות. עכשיו, צריך להבין, יש פה גם נדבך נוסף, נדבך היסטורי נוסף, ועמוס גלעד עוד מעט ידבר פה על נושאים אסטרטגיים. יש כאן אפשרות חד פעמית לתת למדינת ישראל כלי אסטרטגי חיובי ממדרגה ראשונה, ולהפוך את מדינת ישראל לגורם
גיאופוליטי מייצב באזור. מדובר היום על אפשרות של לייצא את הגז למדינות שכנות. יש כאן כוח גיאופוליטי שאפשר לנצל אותו, אבל חלון ההזדמנות הוא קטן. ולכן אם לא תקבל הכרעה מאירה, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו במצב שאנחנו פספסנו. גדעון תדמור ודרור שלום ומירם ברקת, תודה רבה לכם, ואני מניחה שקודם כל אני צריך לראות שיקבלו החלטה, זה כבר התקדמות לכאן או לכאן, אבל עכשיו מבזק חדשות, השעה 7, שיר אפשטיין, עתים הכותרות.